כל מי שמכיר אותי יודע שאני בחור לא שחצן, לא יאיר. אני גם בהפסדים, בסוף זה תלוי במכבי חיפה, ואם אנחנו נראה כמו שנראינו ב-20 דקות האחרונות מול מכבי נתניה, אז אנחנו נקבל מחר בראש. אבל אם אנחנו נראה כמו שבאנו בחצי הראשון מול מכבי נתניה, וכמו המשחקים לפני ששחקנו מול מכבי תל אביב, גם בבלומפילד וגם בסמי עופר, אז אני בטוח שיהיה טוב ואנחנו נעשה ניצחון.